נצמין הליכוד. כן, הם התחלפו פה על הכיסא בשידור חי, מה שנקרא. שלום, שלום. שלום, בוקר טוב. היי גבי, שנה טובה. איך היה לך ב-12? כן. ושאלת את עצמך מי היה הסמגד ומי היה החייל. כן. אני הייתי החייל, הסמל. יפה. טוב, אז שלום לך, דוקטור שטייניץ, השר שטייניץ. בוקר טוב, בוקר אור, שלום לכם, ושנה טובה שתהיה לכולנו. בליכוד נערכים ליום שאחרי נתניהו, כתוב מתחתיך על המסך. קשקוש מוחלט. אנחנו, יש לנו את ראש הממשלה מהטובים בתולדות ישראל, שהפך לאחד המנהיגים הבולטים לא רק בארץ, אלא בעולם כולו. ואתה יודע מה, אתמול ראיתי סרטון נהדר של איימן עודה, שהסביר למה אסור להצביע לנתניהו. כי הוא חזק מדי, כי הוא משפיע מדי בארצות הברית ובעולם, כי אף ראש ממשלה אחר בתולדות ישראל לא היה יכול להשיג את העברת השגרירות האמריקאית לירושלים, או את ההכרה ברמת הגולן, ואף ראש ממשלה אחר לא היה יכול לשכנע את האמריקאים לצאת מהסכם הגרעין ולהטיל סנקציות על איראן. שמעתי את איימן עודה, השתכנעתי לחלוטין שצריך להמשיך עם נתניהו. אתה צודק לגבי עשייתו, וכמובן גם זכותך לומר מה שאתה רוצה, אבל עובדתית מה נתניהו לא יצטרך להרכיב ממשלה בפעם הקודמת, ועם כל העוצמה שלו הוא נשאר וגרר את המדינה למערכת בחירות נוספת, כי לא הלכתם לאחדות. אז אני שואל עכשיו, האם העוצמה הזאת היא בלתי נגמרת ואין בלתה, מה שנקרא? תראה, כמובן שהציבור יכריע הכרעה דמוקרטית, מכבד כל הכרעה. אני רק רוצה להגיד דבר אחד, עטילה, אתה יודע, לגיטימי בדמוקרטיה, יש כאלה שבעד נתניהו, יש כאלה שמתעלמים מכל ההישגים הביטחוניים והכלכליים והמדיניים, והם נגדו. אי אפשר להתעלם. לא, מנסים. אתם מתעלמים מן המינוסים. רגע, שנייה, אבל לא סיימתי את הפואנטה. אני אומר לך באחריות. שלא רק איימן עודה רוצה להחליף את נתניהו. בטהרן מתפללים היום להדחתו של נתניהו בשבוע הבא, כי אין בן אדם, לא רק בארץ, בעולם, שהצליח לגרום לאיראנים נזק כל כך כבד, גם כלכלית, אבל בעיקר לגרום את תוכנית הגרעין שלהם, כמו נתניהו. בטהרן מתפללים שגנץ יהיה ראש ממשלה? אני לא אמרתי את זה כך, אני אומר... אם ראש הממשלה לא היה נתניהו, אלכסדר, זה את עשית קש לוגי, זה קש לוגי סביר. אני רק אומר דבר אחד. כמו שאיימן עודה הודיע בעצם שהוא מתפלל להדחתו של נתניהו, כי הוא מנהיג חזק מדי למדינת ישראל, בטהרן יודעים מי גרם להם את הנזק הכי גדול בעולם בעשר שנים האחרונות. הנה טראמפ, הנשיא האמריקני המקורב כל כך, ובאמת, אני לא אומרת את זה בצינות לראש הממשלה נתניהו, עומד אולי להיפגש עם רוחני, מתקרב פתאום לאיראן, לא הצלחתם למנוע את זה. לא הצלחנו, קודם כל אנחנו לא יודעים מה יקרה. אבל שנית, המדיניות שלנו מאוד ברורה. את יודעת, נתניהו קיבל... בוא, אני אתחיל מנקודה אחרת. כשהייתי ב-2005... אנחנו מוטרדים, ישראל מוטרדת מן ההתקרבות האמריקנו-איראנית הזאת? ישראל אינה מוטרדת. לא מוטרדת? ישראל דואגת לכך, והמהלך המבריק של ראש הממשלה אתמול, שמצטרף למהלכים קודמים, בפני שנה ולפני שנתיים, נועד להבטיח שהאמריקאים, האירופאים, סבא, יבינו את החולשות של הסכם הגרעין הנוכחי. הם לא יודעים את זה? כל המידע הזה לא היה קיים אצל האמריקנים, סבא, האירופאים, הם לא יודעים. בניגוד למה שאמר גבי כאן קודם, אתה יודע, זה כמעט קצת מצחיק שגבי אשכנזי ויאיר לפיד נותנים לנתניהו עצות איך לנהוג בזירה הבינלאומית ואיך להשפיע על הזירה הבינלאומית. אבל הוא דיבר בעברית והוא דיבר לציבור הישראלי, אז אני לא מצליח להבין. המידע הזה שנחשף אתמול, הוא היה סודי, הוא היה בתוך הכספת, אף אחד לא ידע אותו חוץ מישראל? לא אמרתי שאף אחד לא ידע אותו. יש חשיבות עצומה גם לממד הפומבי. העובדה שאובמה נאלץ להטיל סנקציות כואבות על איראן ב-2011, הייתה רק בזכות הלחץ הפומבי גם כן, שהפעיל נתניהו. העובדה שטראמפ יצא מהסכם הגרעין וחזר והטיל סנקציות, שכבר עלו לאיראנים שני הסבבים, במאות מיליארדי דולרים, משתקים את הכלכלה והצבא האיראני, זה בזכות האימפקט הבינלאומי, הציבורי גם כן. והתקשורתי והמעמד הבינלאומי של נתניהו. אבל שנייה, מדברים על הטיימינג. נכון שהנושא הזה הוא כל כך קריטי, אבל פתאום, אחרי שראש הממשלה דיבר ימים רק על מצלמות, פתאום כמה שעות אחרי שחוק המצלמות נופל, הוא מדבר פתאום על איראן ומכנס מסיבת עיתונאים. מאשימים אתכם שזאת אפורה לקראת הבחירות. זה האשמות. הם פוליטיקה לקראת הבחירות. והסיבה שמאשימים אותנו היא מאוד ברורה. כי רוב הציבור מבין שאין בן אדם לא רק בארץ, בעולם,
שמתאים יותר להמשך הבלימה של התוכנית האיראנית להשיג פצצת אטום, מאשר בנימין נתניהו, שאין בן אדם שיכול להוביל יותר טוב את המערכה, גם המודיעינית, גם הצבאית, אבל לא פחות חשוב. המדינית הבינלאומית מול האיראנים. תן לי רגע להבין. גבי אשכנזי, בני גנץ, בוגי יעלון, רק אלה אני מזכיר אותם כרגע, עזוב את כל השאר, כי הם לא רלוונטיים. שלושה רמטכ"לים, שר ביטחון אחד לשעבר, הם לא מבינים שום דבר בגרעין איראני, לא מבינים שום דבר במניעת גרעין איראני. אחד מהם גם הפציץ במקרה איזה סורי, אבל הם לא מבינים שום דבר. זאת אומרת, אם נתניהו הולך, אנחנו עם פצצת אטום על תל אביב, איראני. לא אמרתי שלא מבינים שום דבר, אבל אתה צודק בשאלה שלך. בן גוריון כבר העיר על כך שהגנרלים התווכחו איתו. אמר, זה שאתם יודעים להזיז גדוד או אוגדה, לא אומר שאתם מדינאים ומבינים משהו בהובלת מדינה ובמדינאות. אוקיי. וזה נכון לגבי השלושה שהזכרת. אני חושב שגם השלושה האלה מכירים בכישורים הייחודיים של נתניהו, אם תשב איתם בארבע עיניים ותשאל אותם, אבל היום, לפני בחירות, הם מנסים להתעלם מהעניין הזה. אוקיי, הם נאבקים בו, הם לא צריכים למחוא לו כפיים. זכותם, זכותם. בואו נדבר רגע קצת פוליטיקה בתוך הגוש. מה קורה אצלכם? גם אתם מכוונים עכשיו למשוך קולות? רואים מה הולך במגזר הרוסי, אנחנו רואים גם מה הולך במגזר הדתי. איך? לשאוב, לשאוב. לשאוב, לשאוב, כן. קודם כל ברור, אתה יודע, היה דבר אחד שקצת הסכמתי עם גבי אשכנזי, שחשוב לא רק גודל הגוש, אלא מי המפלגה הגדולה ביותר. אכן, כחול לבן, אנחנו יודעים שהם מתואמים עם ליברמן, אכן, אנחנו יודעים שהיו להם מגעים, בזה גבי צודק, גם עם חלק מהחרדים, וגם עם איימן עודה, איימן עודה בעצמו רמז בעיתון. טוענים שגם הם בכירי הליכוד. זה קשקוש, מגעים. נפגשנו בחדר האיפור ואמרנו שלום. היו להם מגעים, גם עם הרשימה המשותפת עם איימן עודה, שהוא איתם ביחד. גם לכם יש מגעים עם איימן עודה, בוא, עזוב, זה כבר הוכח, מה שנקרא בהצבעה במליאת הכנסת שאתם פעלתם ביחד איתם. אז שניכם עובדים עם הערבים. בסדר, בוא נשים את הערבים רגע בצד. הם לא רלוונטיים באמת להרכבת הממשלה. מה שאמרת עכשיו לא מדויק, כי יש הבדל עצום בין מגעים על הצבעות בכנסת לבין מגעים על הרכבת ממשלה. רגע, תנו לי גם לסיים תשובות. את גבי ריאנתם בנחת, אני אמנם סמל, והוא... לא חשבת ככה, אבל... אני רוצה אותו זכות לדבר גם בנחת. נזף פה באלכס. אני רוצה להגיד לך, איימן עודה בעצמו, הוא לא אמר שהוא עשוי להצטרף לממשלת ליכוד, כי הוא יודע שזה בלתי אפשרי. הוא אמר שהוא עשוי ושיש מגעים מאחורי הקלעים להצטרפות שלו לממשלת כחול לבן. זה מה שאיימן עודה אמר בעיתון, ואתה יודע מה? גבי וחבריו יכולים להכחיש עד מחר. בנושא הזה איימן עודה אמר אמת, יש מצב שאיימן עודה יהיה שר חינוך או שר פנים בממשלת כחול לבן. אז שר ביטחון. לא, שר ביטחון הוא לא יהיה. שר ביטחון הוא לא יהיה. אני מקבלת את זה, כי כולם יודעים שזה לא נכון. אני יודעת שאני גבי אשכנזי, יאשים שבן גביר יכול להיות שר המשפטים, וגם זה לא יקרה. זה ודאי לא יקרה. אם כבר בן גביר, אני רוצה לשאול אותך, הם אולי ארבעה מנדטים שחסרים לכם ל-61. אתם רוצים עכשיו שהם יעברו את אחוז החסימה? אנחנו משוכנעים שיש רק פתק אחד והצבעה אחת שיכולה לבלום את הסכנה של ממשלת שמאל בראשות לפיד וגנץ, עם אבי ניסן קורן כשר אוצר, ועם איימן עודה ואחמד טיבי כחברי ממשלה. ועם עוצמה יהודית יהיו לכם 61. הדבר הכי בריא והכי נכון, שכל אדם שמעוניין שישראל תמשיך לבלום את הסכנה של פצצת אטום באיראן, שמעוניין שישראל תמשיך בהתפתחות הכלכלית המדהימה שלה, יצביע מחל בראשות נתניהו במעגלים. עוצמה יהודית למחל. תשמע, זה כאילו אתה וגבי אשכנזי תיאמתם לא להגיד שום דבר ברעיונות אצלנו. אתם חוזרים על אותם סיסמאות שניכם. עוצמה יהודית, אתה רואה אותה בקואליציה שלכם? אני לא חושב שהיא עוברת את אחוז החסימה. ואם היא תעבור? אני חושב שהיא מאיימת על שלטון הליכוד, כי היא מאיימת לבזבז 2-3 מנדטים, כמו שעשו מפלגות ימין. הסקרים האחרונים עוברת עם 4 מנדטים, 2 סקרים אחרונים. זה, גם בסקרים הקודמים ימינה עברה על 5, ובסוף לא עברו את אחוז החסימה, ופייגלין עבר ולא עברו, והחבר'ה האלה מהימין מסכנים את שלטון הימין. וכל אדם ימני, לאומי, אחראי, צריך להצביע הפעם מחל, ליכוד, מחל בראשות נתניהו, כדי לבלום, אני אומר לך, לבלום דבר שיכול להיות חמור ביותר מבחינה כלכלית ומבחינה מדינית וביטחונית, כי גנץ ולפיד אין להם שום התחלה של ניסיון מתאים, שלא לדבר על זה שאי אפשר בכלל להשוות אותם מבחינת הכישורים.
האסטרטגיים והמדיניים של בנימין נתניהו. אתם במגעים עם בן גביר ועם עוצמה יהודית כדי שירדו? אנחנו לא בשום מגעים עם בן גביר, שירדו אולי כן. אמא, שמענו שגם היו הבטחות. לא בשום מגעים. של ראש הממשלה. לא בשום מגעים. אנחנו קוראים לכולם להצביע ליכוד. ליכוד אחד גדול מול כל השמאל. אנחנו רואים את הניסיון להביא לקץ שלטון הימין ושלטון הליכוד. ובעניין הזה... Breaking news. זה לגיטימי בדמוקרטיה. מותר להחליף... לגיטימי. גם אתם החלפתם מישהו ואתם רוצים להחליף אתכם. זה, אתה יודע, זה מותר. לגיטימי לחלוטין. אבל אני רוצה להזכיר שוב את האמת הפשוטה. שבעניין הזה של השאיפה להחליף את נתניהו, באמת אין הבדל בין אשכנזי לאיימן עודה. והם ביחד מנסים. נתניהו, מה שאמר איימן עודה... מספק לכל אזרח סביר עשר סיבות טובות להצביע בעד נתניהו והליכוד. אתה ואני מכירים כמעט 20 שנה, ואני תוהה באמת ביני לבין עצמי, האם נוח לך לדקלם את הסיסמה הזו, שאתה יודע, א', שהיא לא נכונה, כי הם לא ילכו לממשלה עם איימן עודה, אתה יודע את האמת, גם גבי אשכנזי אמר פה חד משמעית שהם לא ילכו אותו, אבל עזוב, אתה יודע את האמת. אני תוהה אם נוח לך לדקלם את הרמיזות הגזעניות האלה כל הזמן, שהערבים וערבים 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 והמצלמות וערבים ועכשיו זה וערבים והוא ואיימן עודה וגבי אשכנזי זה מתואמים. אני תוהה באמת בין, עכשיו שיחה אישית, בין אנשים שמכירים 17 שנה. שיחה אישית. נוח לך להגיד את זה? שיחה אישית, אתה תוהה, אבל אני חושב שאתה גם תוהה בעין. אני תוהה. פעמיים. אוקיי. פעמיים. ראשית, אני כן חושב שיש תסריט, ואיימן עודה לא סתם אמר את זה לנחום ברנע, שהם יצירו איזו הצהרה, שכאילו הם יגידו שאפשר לחיות איתה, שזה יתקדמות, okay. והם יצרפו לממשלת כחול לבן, כי לא תהיה להם ברירה אחרת, בלי ערבים לא יוכלו להרכיב ממשלה. שנית... אז האחדות היא לא על הפרק, מבחינתך. שנית, אני רוצה לומר לך, אני משוכנע לחלוטין שההישגים הכלכליים והביטחוניים האדירים של ישראל, ובראשם בלימת... הגרעין האיראני ובלימת ההתבססות. אתה מדקלם שוב את ההתחלה, אנחנו כבר רבע שעה בראיון, אתה חוזר לאותם סיסמות מההתחלה. האיראנים, הכלכלי וניסנקון, אני לא מקבל ממך תשובה, אני מצטער. אני מנסה לשאול שאלה כבר שלוש פעמים, ואתה חוזר לאותן סיסמאות, על נתניהו יבלום את הגרעין. אדוני, מה נתניהו לא בלם את הגרעין האיראני? כי עובדה שחשפתם אתמול עוד אתר גרעיני איראני, שלא בלמתם אותו. והאיראנים נמצאים גם בסוריה, שגם אותם לא בלמתם. אז בוא, אל תגיד שאתם בולמים. כי 10 שנים אתם בשלטון, ולא בלמתם. והגיע גם הסכם גרעיני שלא בלמתם. העובדות שלך... אז על מה אתה מדבר? מה בלמתם? אני אסביר לך, כי מה שאמרת עכשיו, שגוי לך, מוטעה לחלוטין מבחינת העובדות. אני אומר לך חד משמעית, בלי נתניהו ובלי ממשלת הליכוד, סביר להניח שלאיראן כבר לפני 5-6 שנים הייתה פצצת אטום. הפרויקט שלהם לא פורק, אבל נעצר לחלוטין, והוטלו עליהם סנקציות נראיות. בסוריה היו להם תוכניות להקים שדות תעופה, להביא אלפי טילים בליסטיים מאיראן, מטוסים קרביים של משמרות המהפכה. הם לא הצליחו להקים את זה. בלמנו אותם. בלמנו אותם, גרמנו להם נזק אדיר, ולכן חיוני שנוכל להמשיך במלאכה. עכשיו אני מציע לך, עתילה, סיסמאות שמענו מגבי אשכנזי, כמו למשל, שהם... מדברים עם כולם, אבל הם לא יושבו עם איימן עודה. אתה צריך לבחור מי אמר אמת, גבי אשכנזי שאמר לא נשב איתם, או איימן עודה שאמר יש מגעים ואנחנו עשויים להיכנס לממשלה שלהם. או אתם שאמרתם שלא תשתפו איתם פעולה ועשיתם מהלכים בכנסת. אף פעם לא אמרנו שבפרלמנטרי לא נשתף פעולה, אמרנו שלא נשתף איתם פעולה בממשלה, ואיימן עודה יודע שיש לו סיכוי, והוא גם אמר שיש מגעים ראשונים, להיכנס לממשלה של לפיד וגנץ, ואין לו שום סיכוי להיכנס לממשלה, okay. לממשלת נתניהו. טוב, ממש לסיום, שר האנרגיה, מעבר לזה שאנחנו שבוע לפני בחירות, מחר חדשות בקשר לענף הגז הישראלי. כן, מה שלפני 4 שנים טענו שהוא כבר בלתי אפשרי, קם ונהיה. שדה הגז, מאגר הגז הכי גדול בתולדות ישראל, אוצר הטבע הכי גדול של מדינת ישראל, מפותח, ואנחנו נמשיך. ב4 שנים שאני שר אנרגיה, זיהום האוויר מתחנות הכוח ירד בחצי, ובזכות החיבור של לוויתן, מחר והתחלת הפקת הגז מלוויתן בעוד כמה חודשים, נוכל לסגור את התחנות הפחמיות, להוריד למינימום את זיהום האוויר בישראל, להרוויח עשרות מיליארדי דולרים, ובכחול לבן, יש אנשים שרצו להשאיר את האוצר הזה באדמה. טוב, אפשר לדבר עוד על הגז, אבל נעשה את זה בהזדמנות אחרת, שלא יתעצבנו עלינו. דוקטור שטייניץ, תודה רבה לך. הלוואי ויגמו כבר בחירות שנוכל לחזור לדבר בלי סיסמות ועל מהות גם. אני חושב ש... הם בלי ערבים כל הזמן. קודם כל, אני חושב שאני עומד
מאחורי כל מילה שאמרת. אין לי ספק. מאחורי כל מילה, ואני חושב שרוב אזרחי ישראל גם מבינים את זה. אני מקווה ומאחל גם לכם ולכולנו שנה טובה. שנה טובה. שתמשיך לדאוג לביטחון, לסגסוג, בוא נגיד ככה. לכלכלה ולמעמד של מדינת ישראל. לא אתה ולא גבי אשכנזי הצלחתם לספק איזושהי תשובה מהותית לשום, ולאף אחד מן השאלות שלנו. אולי זה שבוע לפני הבחירות, אבל כל הכבוד, כל אחד והסיסמאות שלו. אני שמח שעניתי לציפיות שלך. לא, נהפוך הוא, אנחנו עוזבים לחלוטין. כי אתם יודעים שלא משנה מה, הם יכולים רק להפריע לשתיית המנדטים. בסדר גמור, אז עובדים מתוחלטים. אתה יודע, אתה יכול לקרוא לדברים סיסמאות. זה מה ששמענו, בוא נגיד את האמת. אבל להגיד... אם אני אספור עכשיו כמה פעמים אמרת איימן עודה וערבים, זה יהיה 100-120. עטילה, קודם כל איימן עודה אמר בעצמו שזה חייבים להחליף את נתניהו. אבל להגיד שבאיראן מתפללים לתבוסתו של נתניהו, זה לא סיסמה. תודה רבה. זה באמת. רשמנו את זה וזו הייתה כותרת שלנו. תודה רבה, דוקטור שטייניץ. תודה שהגעתנו לאולפן. עוד מעט יהיה פה גם איציק שמולי.